אני אורי רייכמן, אני עובד בלוגזיו כבר שנתיים וחצי בצוות הבקאנד. למי שלא מכיר את לוגזיו, אנחנו נותנים פתרונות לוג אנליטיקס as a service, מבוסס על ELK, בעצם Elasticsearch, Logstash, Kibana, כאשר Logstash זה התהליך שבעצם מאבד את הלוגים. היום אני אציג לכם ספרייה שכתבנו, שנקראת Sawmill. אבל לפני הכל אני רוצה להציג לכם, בעצם לספר לכם את הסיפור, איך בכלל יצאנו למסע הזה. אז כמו כל סיפור הוליוודי מצליח, גם הסיפור שלנו מתחיל באירוע פרודקשן. זה היה לפני בערך שנתיים וחצי, בזמן ארוחת צהריים. התחלנו לקבל התראות מהפייג'ר דיוטי על תקלה במערכת. מיירנו למשרד, כשהגענו היה לנו כבר 10 מיליון לוגים שממתינים בתור להתאנדקס. מיד התחלנו לחקור את הבעיה וזיהינו שהבעיה היא בעצם ברכיב שמאבד את הלוגים, שנקרא Logstash. הפרוסס רץ, אבל הקצב הוא היה אפסי, אז באמת ישר ניסינו לעשות ריסטארטים. הריסטארטים לא עבדו, תוך 2 דקות, 3 דקות שוב פעם הרייט צנח. ובעצם אחרי יממה שלמה, רק אחרי כמעט יממה, הצלחנו לפתור את הבעיה. והבעיה הייתה בעצם בלוגים מסוימים שגרמו ללוגסטש להיתקע בלופ אינסופי ולהיתקע. ובעצם אחרי האירוע הזה החלטנו שאנחנו לא מוכנים שיקרה לנו אירוע נוסף כזה, וכך נולד בעצם Sawmill. אז Sawmill זו ספריית אופן סורס שכתובה בג'אווה, שמאפשרת טרנספורמציה על ג'ייסונים. היא מאפשרת 3 דברים, Enrichment, Transforming ו-Filtering. והיא מכילה מעל 25 out of the box transformation, שהם זה גרו, גאו, איי-פי, יוזר אייג'נט. חוץ מזה, התהליך מתואר בצורת רשימה של צעדים, שלרוב מתוחזקת על ידי האנשי סופורט שלנו. ואנחנו נראה דוגמאות ותראו כמה זה פשוט. היום כבר כמעט 2 שנים, כל הלוגים שעוברים אצלנו מעובדים על ידי Sawmill, והספרייה היא אופן סורס, אז נשמח אם תשתפו ותשתמשו. היא תחת אפאצ'י לייסנס, והיא גם נמצאת במייבן ריפוזיטורי, כדי שנבין למה בעצם החלפנו את Logstash. חשוב שנבין שמעבר לבעיות שסיפרתי שהיה לנו בתקלת פרודקשן, חווינו עוד מספר בעיות. והצורך שהיה לנו מלוגסטייש זה אך ורק עבור עיבוד הלוגים. וככל שהחברה גדלה וכמות הלקוחות עלתה, אז גם כך הקונפיגורציית לוגסטייש גדלה. זה הגיע למצב שעלייה של לוגסטש לקחה יותר משתי דקות, וכאשר לוגסטש לא תמך בדיינמיק קונפיגוריישן, אז הנתון הזה היה קריטי, כי כל שינוי בקונפיגורציה הצריך ריסטארט של לוגסטש. מעבר לזה, ללא אפשרות להגדיר טיימאוטים, עיבוד הלוגים, עיבוד של לוג בודד יכל לקחת גם שנייה ללוג בודד, וזה משהו שלא יכולנו לאפשר לעצמנו. מעבר לזה, החוסר יציבות, כמו שסיפרתי באירוע פרודקשן, לוגים מסוימים גרמו לפרוסס להיתקע, וגם לפעמים פשוט לוגסטש קרס מלוגים מסוימים. ובאמת, מוניטורינג וטראבל שוטינג היה כמעט בלתי אפשרי, ולא יכולנו לדעת בעצם על איזה לוגים הפרוסס נתקע. זה היה סוג של בלק בוקס. מעבר לזה,
לוגסטש כתוב ברובי, וכל פלאגין נוסף שרצינו להוסיף, אז הוא היה צריך להיכתב ברובי. אנחנו פה ב-Java.IL. אתם יכולים להבין את הרמז? זה לא רובי.IL פה. אוקיי, אז היום, כשאנחנו כמעט שנתיים עובדים רק עם סאומיל, וכל הלוגים עוברים דרכו, אז אנחנו נהנים מכמה דברים. דבר ראשון, לוג בודד לא יכול להיתקע מעבר ל-100 מיליסקנד. בנוסף, קל לנו לזהות פייפליינים איטיים, ובמקרה כזה לטפל בהם, בין אם זה בצורה אוטומטית, או בעזרת האנשי סופורט שלנו שפונים ללקוחות. זה בעצם נתן לנו ביטחון לאפשר ללקוחות שלנו לבנות בעצמם את הפייפליינים, ובעצם להבין אם הפייפליינים הם לא אפישנט מספיק, לא יעילים מספיק, אז בעצם, או לעצור את זה ולדבר איתם. בנוסף, השקיפות והמטריקות אפשרו לנו באמת לעשות טראבל שוטינג, ואפשר לראות פה סתם דשבורד נחמד, אבל זה באמת על קצה המזלג. אחלה. אז עכשיו נראה בעצם כמה פשוט זה להשתמש בספרייה. אז אני ברשותכם אזנח את זה. אז לפני שאנחנו מסתכלים על הקוד, אני רוצה בעצם להראות פייפליין לדוגמה. זה פייפליין שמאפשר פארסינג של אפאצ'י לוג. אפשר לראות שהוא מורכב מכמה סטפים. כאשר הסטפ הראשון הוא גרוק. למי שלא מכיר, גרוק זה, כן? למי שלא מכיר, גרוק הוא בעצם מאפשר הבניה של טקסט. אפשר לראות פה קונדישן מסוים, לא מורכב, אבל בעצם אם הוא עובר, אז אנחנו מריצים GeoIP, שזה בעצם enrichment גיאוגרפי על ה-IP. פה אנחנו מכילים את ה-date שנמצא בפילד טיימסטמפ על הלוג, ובעצם user engine resolving. אחלה. בואו נראה. עכשיו, אם נסתכל על הקוד, זהו יחסית קצר, אז בעצם יש לנו פקטורי שמייצר את הפייפליינים. הפייפליין, בעצם אנחנו עושים create לסטרינג שטענו מהקובץ שראינו, ואנחנו ניצור דוקיומנט מאוד פשוט, שנראה ככה, message שמכיל אפאצ'י לוג, ניצור פייפליין אקזקיוטור, שהוא thread safe לחלוטין, ובעצם נעשה אקזקיוט של פייפליין על דוקיומנט. מפה אנחנו מקבלים execution result, שיכול להיות success, failure או expired, אם הוא עבר את ה-timeout. ופה זה סתם pretty print לתוצאה. בואו נסתכל, נריץ את זה. רגע. אז בעצם אפשר לראות שמלוג מכיל רק את הפילד מסאג' ואת האפאצ'י לוג. אפשר לראות פה גם GeoIP, מידע על ה-user agent, אפשר לראות שהדייט הוא בעצם לפי התאריך פה. וזהו, זה מאוד פשוט. אחלה.